זוכרים את הפרק המפורסם בסיינפלד כשג'ורג' שיקר שהוא מומחה בנושא הים ואיך שהוא הצליח בפוקס להוציא משהו מלוויתן? אז יובל שטייניץ. יובל שטייניץ, תראו את הסרטון שהוא העלה בשבוע שעבר לפייסבוק ביום שבו התחילו להזרים גז ממאגר לוויתן. היום הגענו לרגע שבו הושלם פיתוח לוויתן והגז יתחיל לזרום ולהגיע לרחבי מדינת ישראל. שומע נדב, אני אבקש ממך ומחברך שנמצאים בחוף דור לפתוח עכשיו את השיבר, את ברז הגז MOV-3601. שטייניץ, למה לקרוא לו 01? אתה מכולם אמור לדעת, זה לא נעים כשהבוס שלך קורא לך ככה. עובדה מעניינת, גם ליובל שטייניץ, כמו לגז, מוסיפים ריח מיוחד, אחרת לא שמים לב שהוא בחדר. זהו, אחרי כל כך הרבה שנים הגז התחיל לזרום ממאגר לוויתן והצטרף לגז שהתחיל עוד קודם לזרום ממאגר תמר. עכשיו רק נשאר לנו לשבת ולחכות שהכסף יתחיל לזרום אלינו. אולי הם העבירו בביט. זה ממש מוסר. אני זוכר שהבטיחו לנו מלא מלא כסף. כל שקל של ערך גז שיוצא כאן מהים, שני שליש ממנו מגיע ישר לקופת המדינה. מאות מיליארדים של שקלים שישרתו אותנו בחינוך, ברווחה. הפרויקט הזה הכניס כל שנה מיליארדי, כל שנה, מיליארדי שקלים לקופת המדינה. עם הייצוא שמתאפשר דרך הצינור הזה, אנחנו נוכל לתת הכנסות של מאות מיליארדי שקלים לאזרחי ישראל. ישראל תקבל כ-17 מיליארד שקל תמלוגים על הגז בשנים הקרובות. 17 מיליארד שקל שילכו לחינוך, לבריאות, לקשישים, לניצולי שואה. או, הגיע הזמן באמת שהגז ישלם את חובו לניצולי השואה. עכשיו, תרגעו, זה לא יפה. עכשיו, לגבי ההבטחות של ביבי, תקשיבו. אני לא שמאלני. אני לא בעד להשאיר את הגז באדמה, וברור לי שצ'ובה ונובל אנרג'י הם יעשו כסף גדול, כדי שאנחנו נראה ממשאב הטבע שלנו איזשהו רווח. ככה זה. ככה זה, ואני מבין שכל העסק ייקח זמן. מצד שני, אלה הבטחות של ביבי. הוא גם הבטיח שלא יהיה כלום, ושהוא לא יבקש חסינות, ושהוא משאיר אצלנו את מיקי זוהר רק לכמה רגעים, עד שאמא שלו תבוא לקחת. אז בואו, רק נוודא שהכסף הזה יגיע אלינו, אוקיי? אפשר בצורת הורדה של מחירי החשמל ואז יוקר המחיה, אפשר על ידי מיסים מייצוא. רק בואו לא ניתן להם למרוח אותנו, להגיד לנו כל שנה בשנה הבאה, הפעם אנחנו נגרום להם להזדרז. על כל שעה שהם לא מעבירים לנו כסף, אנחנו נבזבז להם קוב אחד של גז. קדימה, זה הגז שלנו, בואו נהנה ממנו. אנשים שסובלים מכאבים לא מוסברים, אפשר פשוט לנפח אותם בגז, לנפח, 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 ואז הרופא מסתכל דרך החור פנימה, וזה חוסך למדינה, MRI. הציץ מהחור. כן, הבנו כולנו את הכוונה. מאיפה? אפשר להדליף גז 24/7 ליד יאיר לפיד, ואז הוא כל הזמן ישמע וירגע ויניח. אפשר להעביר את כל הקורקינטים החשמליים לעבוד על גז. ככה לפחות תדע שקורקינט בא אליך מאחור. עובד על גז. תקשיב, באמת עכשיו אני אומר לך, ארץ נהדרת עם האיפור והתלבושות והחיקויים וזה, רק אצלנו, חיקוי של קורקינט עובד על גז דורס זקן מאחור. תראו, אם אנחנו נזרים מלא גז לדרום תל אביב, אז מרוב מים כמובן אנחנו נקבל שם סודה. עכשיו תוסיפו קצת בורקסים, אולי איזה גזר חתוך, אולי שניים שלושה רוגלח, ואופה, זה יכול לפתות את עיריית תל אביב לעשות שם ישיבה. אפשר לקשור בעוטף עזה המון בלונים מלאים בגז עם ציור של משקפיים ופה, ואז כל מחבל שיוצא ממנהרה הוא נורא ייבהל, כי הוא יחשוב שזה בוגי. אפשר לקדם מאוד את השילוב של בנות בתפקידי לוחמות בטנק. אם רק ניתן לכל אחת מהן מנת גז אישית בבקבוקון ומצית, אז הם יוכלו להתגבר על חוסר היכולת שהם יפגינו בפיילוט
הזאת בתחום הכל כך חשוב לחיל השריון של הבערת פלוצים. אפשר למלא את הפרקליטות בגז ולבדוק מאיפה הדליפות? יש לי רעיון גאוני. בריכות סודה עירוניות. וואו! תיכנסי ברכה, זה מדגדג. תיכנסי. שכולכם נתקלתם בה, כשאני הולכת לפעמים לערבי גלות ואני מפחדת שיתו ויחשבו שאני המלצרית באירוע. תשאלו, מתי יוצא עוד סיבוב של ביצי סלב ולא יהיה לי מה לענות ויתנו לי להחזיק קיסמים משומשים, אז כדי שזה לא יקרה, אפשר להשתמש בגל ולהטיז אותו על עצמי לפני ואז להסריח מכסף. ואני נכנסת לאירוע, זה ברור לכולם באיזה מעמד אני. תבטי. תגבי, יצא לך פה רגשות טיפוח. אפשר למלא את בית ראש הממשלה בהליום, ואז פחות לעובדות היא הרבה יותר מצחיק ששרה צועק תלב. אני רוצה שניקח את כל הגז הזה, נעלה אותו לירושלים, ונכריז על נישוב מול הבית בבלפור. זה הדבר היחיד שעוד לא ניסינו כדי להוציא אותם. בנט יכול להשתמש בגז כדי לנפח את כל הבגדים שיש לו בארון, ואז כל הזמן הוא נראה כאילו ביוניקלו. אפשר שבמקום שיתרידו אותנו כל הזמן ברחוב, לבנות בכיכר העיר מצית ענקית ועם שלט יש אש. יש, הנה פה, חוץ. הנה, יש לי בדיחה. אפשר לתת לשליים גז צחוק וגז מדמיע, ואז יהיה לו מנעד רגשות. אני מסביר לך טוב יש לי מנעד רגשות. מאוד, כל הקשת היפהפייה בין שנאה לזעם. ייאוש, דעת. שמחה לאל. נכון, שמחה, גם שמחה. שמחה לאל זה שמחה. בהחלט. אוקיי, זה מספיק. הנקודה ברורה. אם אנחנו הישראלים רוצים שחלק מהרווחים של הגז יגיע אלינו, אנחנו צריכים לעבוד בזה. למרות שבנובל אנרג'י, חברת הגז, הם אומרים שהם כבר הגיעו אלינו, אבל לא היה אף אחד בבית, למרות שהם ביקשו בפירוש שנחכה להם בבית בין 2018 ל-2024.